אנחנו נמצאים בעיצומו של שבוע הקולנוע והמוח בסינמטק ירושלים, והרצאה מאוד מאוד מעניינת שתתקיים היום, כולל סרט, כי אי אפשר בלי, היא של רפי אבירם, מנהל המרכז לחקר המוח באוניברסיטה העברית בירושלים. שלום רפי. שלום ענבל, צהריים טובים לך ולמאזינים שלנו. אז על מה הרצאה הפעם? הרצאה מרתקת של פרופסור סורק, נושאה ותגובות לחץ. תגובות לחץ בעצם גובות מאיתנו מחיר גבוה, ופרופסור סורק חוקרת את המנגנונים של תגובות הלחץ. אוקיי, אז מה, באמת לאדם פשוט שכמותי, כמו שאומרים, איך אני יכולה להבין את המוח? הרי מדובר במכשיר, איבר, דבר שאפילו החוקרים שעובדים עליו שנים שלמות לא מבינים אותו עד הסוף. אז איך אני יכולה לקבל את ההצצה הזאת באופן שיספק אותי? אני יודעת, זאת המילה הנכונה להשתמש בה? אני חושב שסקרנות היא תכונה נפלאה, ואלה הם בדיוק כאלה היעד. אנחנו פונים אל האנשים הסקרנים שמעוניינים לשמוע ולהבין טוב יותר את המוח, ולשם כך המדענים של המרכז מתגייסים במשך שבוע שלם, בכל ערב לתת הרצאה ואחר כך סרט שעוסק בנושא ההרצאה, כמו הערב והסרט יסמין הכחולה. כאשר מדענים צעירים, החוקרים הצעירים שלנו, לפני ההקרנה מתגייסים להציג את המעבדות שלהם במסדרונות הסינמטק. חוויה מאוד מעניינת ומעשירה. יגיע הרגע שבו הפסטיבל הזה ירחיב את האופקים שלו, לא רק קולנוע, כי הרי אפשר למצוא קשר בין המוח גם לספרות, גם למוסיקה, גם לתחומים תרבותיים אחרים? אתם כבר מדמיינים על הרגע הזה? אנחנו לא רק מדמיינים, כל החזון של המרכז הוא דמיון שאנחנו מגשימים אותו, והשאלה היא נפלאה, מכיוון שגם השנה יצרנו שיתוף פעולה ייחודי עם איגוד הקריקטוריסטים הישראלי, ויש לנו אוסף של כ-50 קריקטורות שמוצגות בהחסדרת הסינמטק, כאשר קריקטוריסטים ציירו את המוח כפי שהם תופסים אותו אחרי שהם שמעו הרצאות על נושא המוח מחוקרי המרכז. בוא רפי, זה הרגע לזה שאלה אישית, מבין הקריקטורות אתה יכול לתאר לנו את זו שבעיניך קולעת, לפחות לתפיסה שלך באופן הטוב ביותר, את המוח האנושי? זו בהחלט שאלה קצת קשה. בתערוכת קראנו לה משחק האונה, זה מאוד שם קולע, אבל יש קריקטורה שמראה, זה קצת קשה לתאר את זה ברדיו, אבל זה קצת מראה איך קבוצה של חוקרים חופרת אל תוך המוח, ואז אומר שם אדם, אנחנו מתקדמים בקצב לא רע, ואומר ראהו, ועדיין יש לנו עוד הרבה עבודה. אז זה באמת מסכם באופן הטוב ביותר כנראה את ההבנה האנושית שלנו בינתיים, את המוח, וזה שבוע הקולנוע והמוח בסינמטק ירושלים. רפי אבירם, מנהל המרכז לחקר המוח באוניברסיטה העברית בירושלים, תודה רבה. תודה רבה וצהריים טובים.